אני מודה לחברת הכנסת וראש האופוזיציה, חברת הכנסת ציפי לבני. אנחנו קצת מעבר לזמן שהקצבנו, אבל זה מטיל מעמסה כבדה מאוד על המנחה של הפאנל הבא, דוקטור ענת קורץ מהמכון, ואני בהזדמנות זו רוצה גם להודות לה על ארגון הכנס הזה, ובלי עומר רב, אנא. אנא ענת. תודה לכם, תודה עודד. המושב הבא, כפי שמציינת הכותרת, מוקדש לסביבה האסטרטגית המשתנה, ובחירת המילים היא לא מקרית והיא כמובן לא פרזה, מכיוון שאנחנו, וזה כידוע לכל, נמצאים בעיצומו של תהליך מתגלגל, וזה גם מסוג התהליכים שבמהות שלהם הם open-ended, כי אני חושבת שקשה כשעוקבים אחרי תהליכים היסטוריים לבוא ולומר איכן נגמרת התפתחות, איכן נגמר אירוע, ואנחנו נמצאים בעידן חדש. מה שכן, כפי שקורה בשבועות האחרונים באזור, הדברים הועצו וקיבלו אינטנסיביות שהוסיפה לדרמה, עד כדי כך שבאמת עלתה המחשבה במכון לבוא ולבחון מה המשמעויות לתהליך המדיני, וחלק מהדרכים להסתכל על אותן משמעויות שמענו זה עתה מפי חברת הכנסת ציפי לבני, מה המשמעויות לגבי התהליך המדיני. אבל לפני שניגש לדון בנושא הזה בסשן הבא אחרי הפסקת הקפה, ואני אומרת לכם בסוגריים שהיא תקוצר עקב אותם אילוצים של לוח זמנים שהוזכרו כאן, אנחנו נדבר על הסביבה האסטרטגית באמצעות שלושה מומחים שאני מאוד מודה להם שהם הסכימו להגיע הנה. הדובר הראשון יהיה פרופסור שמעון שמיר, שהוא אורח מוכר פה במכון, מאוניברסיטת תל אביב, ממובילי המחקר בנושא המזרח התיכון בעת החדשה בארץ ובעולם, ולשעבר בין יתר התפקידים שהוא מילא והזכויות שרשומות על שמו שגריר ישראל במצרים. אחריו ידבר האלוף במילואים גיורא איילנד, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, זה בעצם אחד מהבתים המקצועיים שהוא חולק, ושוב בין היתר בין התפקידים שהוא מילא והזכויות שעומדות לרשותו, ראש המועצה לביטחון לאומי. מאיר ג'אבד אמפר, זה לא פעם ראשונה שהוא מופיע פה במכון, ברוך הבא מאיר, מומחה ופרשן לענייני המזרח התיכון, יחסי ישראל ואיראן, ומומחה לאיראן, ואנחנו הזמנו אותו כדי להציג בפנינו, לשתף אותו בערכות שלו לגבי התפקיד האיראני באותה דינמיקה אזורית מתפתחת לנגד עינינו. מאיר יחתום את הדיון. אני מתנצלת מראש בפני הדוברים, אנחנו כל אחד יוקצו כ-15 דקות, זה אולי זה בוודאי על חשבון הידע שאתם נושאים איתכם, זה בוודאי על חשבון מה שהקהל יכול היה לשמוע מכם, אבל כך נגזר עקב אילוצים שנולדו תוך כדי אחר הצהריים הזה. פרופסור שמיר, בבקשה.